יכול להיות שיתפתח, יכול להיות שיתן ויכול להיות שלא. עכשיו אני, עכשיו אני רוצה לדעת לך דוגמה. נגיד שאת עכשיו פותחת טלוויזיה, נגיד שיש 100 ערוצים, אין מחויבות ואת לא מצפה להתאהב, נכון, בערוץ. אבל יש ערוצים שאת אוהבת יותר, ויש ערוצים שאת אוהבת פחות, יש ערוץ שהוא מדבר בשפה אחרת, את אומרת, מעניין אותי לראות מה יש פה, למרות שזה בכלל בשפה אחרת. יש ערוץ שזה בשפה שלך, את אומרת, ואפילו את כבר אוהבת את זה, ואת לא באה לראות את זה עכשיו, נכון? יש משהו בתוכך שמרגיש, אני אוהבת את זה או לא אוהבת את זה. זה מעורר בי משהו או לא מעורר משהו, אבל לא מרגש אותי, עושה לי פרפרים, כי אחרת את לא תראי בכלל שום דבר. את אומרת, האם הבן אדם הזה שמדבר איתי, האם הוא מעורר בתוכי משהו, האם אני חווה עניין, האם הוא מסקרן אותי, האם אני חווה, כשאני איתו אני חווה שהזמן עבר מהר או הזמן עבר לאט. עכשיו, מה יגרום לכך, מה גורם לכך שאת חווה שהזמן עובר לאט? שאת מצפה למפץ הגדול, ולא קורה מפץ הגדול, אז כל רגע זה סבל, הנה, אני כבר עשר שנים, כבר חצי שעה, אני מחכה למפץ עוד אחד. כן, איפה, רגע, מתי הוא יעשה את המפץ? אין מפץ. אבל אין מפץ, את רוצה מפץ? יש דברים אחרים, יש פתרונות אחרים. אבל שם זה דברים קטנים, בקטן, ועוד דבר, ועוד דבר, עד שבסוף אולי פתאום אין מפץ. אתה כל הזמן מדבר על עניין, ואתה תאכולה, מה עם קשיחה פיזית, כאילו? זה ברור, אבל זה את לא צריכה אותי שאני אסביר לך את זה. לא, אוקיי. אבל זה עוד לפני שאת מבפה בתמונה, לפני שאת פונה אליו בתורה. אבל זה בדיוק העניין, שקודם, זה הדבר הזה, שאני מדברת על קשיחה פיזית. דרך אגב, כי מי אמר קודם, מי אמרה, אני רוצה משהו רוחני, את הדעתי פנימי, זה את אמרת, אבל זה לא צריך להסביר. לא, אבל זה בדיוק העניין, כשאני מדברת על קשיחה פיזית, זה לא סקס נטו, החיבור הזה שמדברת חזק כל הרגע. תקשיב, יש שני דברים, יש חיצוני ויש פנימי, נכון? ואת רוצה את שניהם, ואת רוצה בשילוב שלהם. זה ביחד, זה מחובר. אני מסכים. מסכים, אנחנו לא מתווכחים. מסכימים, מבינים, מסכימים. זה רצון של הנשמה שבא לי... מה שאת רוצה. של הנשמה, של הגוף, של אלוהים, מי שאת רוצה. מה שאת רוצה. אוקיי. מראש, תראה אותו, מישהו. בא לך עליו. אם את אומרת, הוא חיצונית לא נראה לי, שכחי. תקדמי קדימה. עכשיו מישהו אחר, יכול להיות שיבוא לי עליו. אם כן, בוא ננסה להכיר אותו. יבוא, יקרה, יקרה, לא יקרה, לא יקרה, מתקדם קדימה, זה הכל. זה כל הסיפור כולו. מה הבנת? זהו, אני אמרתי לך. מה התחדש לך? מה השתנה מלפני שדיברנו? מהתחלה? כן, לא, בואי, כאילו, לא. מה הדבר, מה השתנה בראש? זה מה שאני אמרתי לך, שאני חושבת, אני לפחות קיבלתי החלטה כרגע, שאם אני אגיע לדי, אני לא אחשוב על לעשות לי משהו באותו רגע. ואני אומר לך, שאם תחשבי את זה, החיים שלך יהיו הרבה יותר נחמדים גם בדייטים, וגם בלי קשר לדייטים, החיים שלך יהיו הרבה יותר נחמדים. כי בחיים בכלל, יכול להיות שקשה לך לקבל החלטות, קשה לך איזה, כי את כבר מצפה לאיזה משהו. תזרמי, קחי כליל. עכשיו את אומרת, לא, אבל אני רוצה את המוחלט. את רוצה את המוחלט, יש אופציה לקבל את המוחלט. עכשיו, שתדעי לך שהבעיה שלך, שאת לא מצליחה בדייטים, זה לא רק שלך. גם האנשים צעירים, יש להם את השיגון והטבעות האלה. למה? כי הוא מראש, הוא מכיר מישהי, הוא כבר רוצה לדעת אם היא רוצה להתחתן איתו. והיא מראש רוצה לדעת איך הוא יהיה אבא של הילדים שלה. שזה לגיטימי. אבל מה את מצפה? עכשיו, אוקיי, ומה את מצפה? את מצפה שבפגישה ראשונה תדעי איך הוא יהיה אבא של הילדים? ואיך את אימא של הילדים, את יודעת? את לא יודעת, ואיך את מצפה איך הוא יהיה? הנה, עכשיו, זה אצל כל האנשים יש את הקטע הזה, שהם כאילו מכירים, אבל הם כבר בראש כבר אומרים, רגע, אבל אנחנו, מה יהיה אחרי הנישואים? מה יהיה אחרי הנישואים? אבל אתה לא נשוי, חכה. עכשיו, מצד שני, אם אתה ממוקד מטרה, אני כן רוצה רק נישואים, אז זה כן נכון שתבדוק מה יהיה אחרי הנישואים, כי זה מה שהכי חשוב לך. אבל, מה קורה אצל הבן אדם? הוא אומר, אני רוצה מישהו למטרת נישואים וילדים, לא רוצה יותר התקשקשות, רוצה נישואים וילדים. אוקיי, עכשיו את יוצאת איתו, מה עושים? בודקים אותו לפי נישואים וילדים. אז רגע, שנייה, בוא נדבר על זה. מה אתה רוצה? לא, שנייה, בוא נדבר על זה, חברים, בוא נדבר על זה שנייה, נדבר על זה, תקשיבו שנייה. נגיד שאת רוצה להכיר מישהו למטרת נישואים וילדים, נניח. אני לא רוצה יותר משחקים. אני רוצה את הדבר האמיתי, נישואים וילדים, כל הסיפור. בסדר? זה הגדרות בסך הכל. אוקיי, עכשיו, אם מכירים מישהו למטרת לא נישואים וילדים, אז מה שהכי מעניין זה איפה אפשר לבלות איתו, וכו' וכו'. ואם רוצים נישואים וילדים, אז מה שהכי מעניין זה שהוא יהיה וילדים, שיהיה סבלן,
שיהיה נחמד, שיהיה מסודר, שיהיה מיושב בדעתו, נכון? זה התכונות של איש משפחה, נכון? תכלס. מה זה נקרא? אני רוצה מישהו שמתאים לתת נישואים ילדים. זאת אומרת, צריך לבדוק איזה תכונות. יש לי שאלה, את רוצה שנפתח... את צריך לשאלה, את רוצה שנפתח את הנושא הזה? כן או שחור לבן? כן. נפלא, נעשה אותו בנפרד. טוב, את זה...